שבוע טוב ומבורך לכל הצופים היקרים בפייסבוק, בדף הפייסבוק שלנו. אנחנו נמצאים בתחילת שבוע של לאחר פרשת נוח, לאחר שעשינו את השיעור ביום חמישי, ועכשיו בעזרת השם יתברך אנחנו נדבר על דבר מאוד חשוב שמאוד מעניין הרבה אנשים מהספר שלנו, יסוד היהדות, זה הספר הזה, כפי שאתם רואים. בספר הזה יש נושא שהבאנו מדברי הזוהר הקדוש ומדברי בעל ליקוטים מוהר"ן ועוד צדיקים גדולים, שמדברים על כל העניין של המזל והפרנסה, במה הם תלויים. הרי כל אחד מאיתנו בוודאי ובוודאי רוצה שהמזל שלו יאיר לו פנים, שיהיה לו הצלחה, ברכה וכל מה שהוא צורך בשביל החיים שלו. אז אנחנו בעזרת השם נלמד היום במה תלויים כל ההצלחות והכישלונות של האדם לפי דברי רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש בספר בראשית, ערן צדיק בעמוד 151, כן? אתה ראית? הזוהר הקדוש בספר בראשית דף למד עמוד א' אומר, בואו ראה. אצל הזוהר הקדוש יש תח הזה, כמו שכתוב, תה שמה, תה חזה. מה זה תה חזה? תה חזה כמו בבחינת וכל העם רואים את הקולות. אצל רבי שמעון בר יוחאי, שהוא אומר דברי תורה, ערן הצדיק, זה רואים. רואים את מה? את הדברי תורה. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, כוכבים ומזלות עומדים בברית, שהוא שמש שאמרנו, וזה רקיע השמיים, שרשומים וחקוקים בו כוכבים ומזלות, ובו תלויים להעיר. רבי עשה הזקן היה אומר כך, יהי מאורות שתלויים ברקיע השמיים, וזו הלבנה שתלויה בה, שתלויה בו. כיוון שכתוב, היו לו מאורות הרי השמש, או למועדים שהרי זמנים וחגים, חודשים ושבתות תלויים בהם ואהובים. אנחנו רואים פה מדברי רבי שמעון בר יוחאי, שאומר בספר הזוהר הקדוש, כל הכוכבים והמזלות שבורא עולם מינה אותם כשרים בלבד להנהיג את העולם, ובכל רגע מחיה ומנהיג אותם, כולם תלויים בברית הקודש. ידוע שמובא בספר דעת תבונות של רבנו הרמח"ל, דרך השם של רבנו הרמח"ל, ובכלל בכל הספרים הקדושים של דברי רבותינו האחרונים, שמסבירים שסדר ההשתלשלות של ההשפעות מלמעלה למטה של הקדוש ברוך הוא שרוצה להשפיע משהו בעולם, הם דרך כוכבים ומזלות וכו' וכו'. מה הכוונה? הגמרא אומרת, אין לך כל עשב ועשב שלפני שהוא גודל שבא אליו מלאך ומכה בו ואומר לו גדל. כל עשב ועשב לפני שהוא צומח, רבותיי, בא מלאך ונותן לו מכה, נותן לו בום אחד, ואז הוא גודל. אז עכשיו וכי נבוא ונגיד שהמלאך הוא זה שמגדל את העשב? הרי זה כפירה, מי שאומר דבר כזה הוא כופר, אפיקורס. אז איך בעצם המלאך מקבל את הכוח לגדל את העשב הזה? אומר הרמח"ל הקדוש, וכך גם ראיתי בכתבי הארי הקדוש, שזה בעצם יסוד גדול, רבותיי. הקדוש ברוך הוא בעצם, הוא אין סוף ברוך הוא. כל העולם כולו איך הוא נברא? מאין סוף ברוך הוא. ואם האין סוף ברוך הוא היה ישירות מגיע אלינו לעולם הזה, היינו נשרפים, נעלמים מהכוח של הקדושה של האין סוף ברוך הוא. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומר רבנו הארי הקדוש, כותב את זה בכתבים שלו על כל בריאת העולמות לפני שנברא העולם הזה, הקדוש ברוך הוא עשה שבירת הכלים. ואז על ידי שבירת הכלים יש ארבעה עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, והעולם הזה זה עולם העשייה. הקדוש ברוך הוא צמצם כביכול את האור אין סוף ברוך הוא, וזה יורד מעולם לעולם, וככה רבותיי מה שאומר הרמח"ל, האור אין סוף ברוך הוא וההשפעות העליונות מהקדוש ברוך הוא יורדים על ידי שליחים. השליח הזה מעביר לשליח הזה, לשליח הזה, עד שמגיע למלאכים, עד שמגיע לעולם הזה ומשפיע לעולם הזה את השפע שהקדוש ברוך הוא רוצה להשפיע. ככה בעצם המלאך נותן מכה ואומר לעשב תגדל והוא גודל. לא שהמלאך עצמו הוא זה שמגדל את העשב. המלאך מקבל את הכוחות שלו מהאור אין סוף ברוך הוא. אבל יש בעצם כוכבים, שרים, מזלות, על כל כוכב ועל כל מזל, על כל כוכב ומזל, יש בעצם שליחים שהקדוש ברוך הוא מינה להיות אחראים וממונים על הדברים. לא שחס ושלום הם שמשפיעים על העולם הזה, זה כפירה. אבל הקדוש ברוך הוא מינה שרים והניג אותם כביכול שהם יהיו השלוחים שלו להשפיע את השפע מהעולמות העליונים עד לעולם הזה, עולם העשייה. עכשיו בא אומר הזוהר הקדוש, חידוש גדול ביותר, אומר רבי שמעון בר יוחאי, כל הכוכבים, כל המזלות וכל הדברים שאוהבים בעולם הזה, אתה יודע במה הם תלויים? אומר רבי שמעון בר יוחאי, כל הכוכבים והמזלות עומדים בברית. עכשיו בשביל רבותיי להבין דברי רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו צריכים שיהיה לנו איזה מישהו מדברי רבותינו האחרונים שיבוא ויסביר.
מי לנו כרבנו נחל מברסלב, צדיק יסוד עולם, שהוא היה נחל נובע מקור חוכמה. וראיתי בליקוטי מוהר"ן, תורה למד א', שהוא מסביר את דברי הזוהר הקדוש, דברים נפלאים, מתוקים מדבש ונופת צופים. אומר רבי נחל מברסלב, בתורה למד א', דע, שאין קיים אמונה, אלא ידו בחינות ברית. כמו שכתוב, בריתי נאמנת לו. וזהו שנאמר, ברית בשבת, ברית עולם ביני ובני ישראל. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כי חוקות שמיים וארץ, מה זה חוקות שמיים וארץ? אומר הרב, הגלגלים. מה זה הגלגלים? לפי הרמב״ם, בפירוש מעשה המרכבה, שהוא מסביר שם בהלכות דעות, הלכות יסודות התורה, שם הרמב״ם מסביר שכל הגלגלים בעצם זה הכוכבים והמזלות, שדרכם הקדוש ברוך הוא משפיע השפעות בעולם הזה. אומר הרב, כל הגלגלים תלויים במה? בברית הקודש. תראו מה זה רבותיי, זה רק ההתחלה. תשמעו טוב. אומר הרב, אנחנו מבינים פה מדברי הנחל נובע מקור חוכמה, נפוך דף. כאשר האדם הולך לעסקים שלו, לעניינים שלו, לכל צרכיו, לפעמים יש לאדם עיכובים בדרך. גם בנסיעתו, גם בפרנסתו. אומר רבי נחל מברסלב, הקדוש ברוך הוא יש לו המון שלוחים שדרכם מנהיג את העולם. כמו שהסברנו בתחילת השיעור, ולכן ברגע שאדם יוצא לדרך ורוצה להצליח בענייניו, אז אם הוא שומר על ברית הקודש, כל הכוכבים והמזלות מהירים לו בדרך לטובתו. ועכשיו נבוא ונקרא מדברי רבי נחמן ברסלב, איך הוא מסביר איך כל הדברים וההצלחות בחיים של האדם קשורים בברית. ממשיך הרב ואומר, ודע שהאיסורים שיש לאדם בדרכים היא בסיבת גלגלי הרקיע. אומר רבי נחמן ברסלב, האיסורים שיש לאדם בדרכים, במה שהוא רוצה להצליח בדרכים שלו, זה בגלל גלגלי הרקיע. כי אין לך דבר מלמטה שאין לו כוכב מלמעלה. יש כוכבים שמגדלים מיני הסבים באיזהו מקומות שהם מהירים, ויש שהם מחייבים שיהיה בדרך בני אדם במקומות שהם מהירים. יש מחייבים שמדבר, יש מחייבים שיהיה יישוב במקומות שהם מהירים. ולפי ההתנוצצות הכוכבים על המקום, כן המקום מתנהג. אומר רבי נחמן ברסלב, רבותיי, יסוד גדול ביותר. ערן הצדיק, זה על רקורד, זה עובד על רקורד, נכון? כן, בסדר, אל תיגע בכלום, זהו, שב, שב צדיק, שב. כן, אומר רבי נחמן רבותיי מברסלב, יסוד גדול ביותר. תדע לך שאיך שמתנוצצים הכוכבים בעולמות העליונים באותו מקום שאתה נמצא, ככה המקום אצלך יתנהג, כמו שאומרים רבותינו, השעה עומדת לו. מה זה השעה עומדת לו? רבותיי, כל העניין של המזל הזה, השעה עומדת לו, זה לא דבר של מה בכך. יש בזה יסודות גדולים ביותר. אני זוכר, ראיתי פעם בגמרא מעשה אמיתי שהיה. מעשה באחד מהמוראים הקדושים, שהיו שתי תלמידים שלו עומדים מהצדדים שלו. והם היו הולכים בדרך, ופתאום אומרת הגמרא, היה בא איזה שד בצד שמאל. ובצד שמאל היה איזה תלמיד שראה את השד, אמר לו, רבנו, בא אליי שד לכיוון שלי. אמר לו, טוב, תעבור אתה לצד ימין, ואתה שבצד ימין תעבור לצד שמאל. מי זה היה בצד ימין? רב פפא. הוא אמר לרב פפא, לך תעבור לצד שמאל. רב פפא עובר לצד שמאל, ורב פפא אומר לרב שלו, אמר לו, מה אני עז? מה אתה שם אותי מול השד שיבוא, יתקיף אותי ויעשה לי בלגן? אמר לו הרב, אתה, השד לא יכול להזיק לך. אמר לו, למה השד לא יכול להזיק לי? תשמעו רבותיי, למה השד לא יכול להזיק לרב פפא? אמר לו, כי אתה רב פפא, יש לך מפעל של יין, ואתה עשיר. ובגלל שאתה עשיר, המזל והשעה עומד את טובתך. בגלל שהשעה עומד את טובתך, השדים לא יכולים להזיק לך. תראו מה זה רבותיי, כשבן אדם מהיר לו התנוצצות מלמעלה על הפרנסה ועל המזל שלו. אפילו השדים לא יכולים להתקרב אליו. למה? כי השעה עומדת לטובתו של האדם. זה רבותיי יסוד גדול ביותר שכל אחד מאיתנו חייב לדעת אותו. אומר הרב, תדע לך, זה הפשט. אבל אומר רבי נחמן ברסלב, אתה רוצה לדעת איך זה עובד בעולמות העליונים? לפי ההתנוצצות של הכוכבים על המקום, כן המקום מתנהג. אם הכוכבים והמזלות בעולמות העליונים מהירים על אותו מקום שאתה נמצא בו, אז יהיה לך הצלחה במה שאתה עושה. אם הכוכבים למעלה חשוכים, אז מה שאתה תעשה לא יעזור כלום. ואומר רבי נחמן ברסלב, זה מה שכתוב, דרכי ציון אבלות מבלי מהי מועד. מועד זה בחינת גלגלי הרקיע. למה? כי מה זה מועד? זמנים. שעל ידן מחשב הזמן. זה שכתוב דרך רשעים כאפלה. מה זה דרך רשעים כאפלה? בגלל שהכוכבים והמזלות לא מהירים להם, ולמה הכוכבים והמזלות לא מהירים לרשעים? אומר הרב, בגלל שהם נכשלים בברית. והכל תלוי בברית.
בבחינת, אם לא בריתי יומה ולילה, חוקות שמיים וארץ, לא שמתי. מה זה חוקות שמיים וארץ? כל הגלגלים והמזלות לא מהירים לאדם שפוגם בברית הקודש. וזה שכתוב כל הדרכים בחזקת סכנה. מה פירוש כל הדרכים בחזקת סכנה? בחזקת סכנה אומר, תראה מה זה, ירן הצדיק. כל הדרכים, כשאדם יוצא לדרך ורוצה להצליח בביזנס, בעסקים או בכל דבר שהוא רוצה בחיים שלו, בחזקת סכנה. מה הכוונה? כתוב על בלעם הרשע ועל החמור שהוא שכב איתה. מה כתוב? האסכן הסכנתי. אומרים רבותינו, מה זה האסכן הסכנתי? אומרת הגמרא בסנהדרין שהיה עושה מעשה אישות עם מי שוכב עם הבהמה שלו, עם החמור, עם האתון. אז זה הכוונה, אומר רבי נחמן מברסלב, כל הדרכים בחזקת סכנה. מה הכוונה? סכנה, הכוונה, אסכן הסכנתי. כלומר, שאם הוא פוגם בברית הקודש, מה קורה לדרכים שלו? נקראים במה? חזקת סכנה, הכל נהיה סכנה, הכל נהיה קשה, הכל נהיה סלט המטבוחה, פתאום דברים נתקעים בחיים של האדם. אומר רבי נחמן מברסלב שזה הכוונה, הדרך תלוי בשמירת הברית. אתה רוצה לדעת, לצאת לדרך, להצליח בעסקים, בביזנס, בכל דבר שאתה עושה בחיים שלך, הכל תלוי בברית. לכן, אומרים הגמרא, מסכת יבמות, תראו איזה דברים רבותיי, מתוקים, מדבש, נופת צופים. איזה תורה יש לרבי נחמן מברסלב. אומר רבי נחמן, זה מה שהגמרא אומרת. לפני שהאדם יוצא לדרך, כלומר, פעם, אדם היה יוצא לדרך, יוצא לחוץ לארץ, יוצא לאיזה מקום, לפני שהוא יוצא לדרך, לביזנס, לעסקים, לעבודה, מה הוא צריך לעשות? אומרת הגמרא, חייב אדם לפקוד את אשתו קודם שיצא לדרך. מה זה לפקוד את אשתו? חייב לשכב עם אשתו, כי האישה של האדם מצילה את האדם מן החטא. ולפני שהוא יוצא לדרך, מה הוא צריך לעשות לפני זה? אומרת הגמרא ביבמות, לשכב עם אשתו. למה? כי הידי שאשתו תציל אותו מן החטא, ממילא המחשבה שלו תהיה קדושה, ממילא הוא יהיה קדוש וטהור, ממילא מה יקרה לו? כל הכוכבים והמזלות בדרך, מה יעשו? יעירו לו. למה? כיוון שהוא שמר על הברית, אז מה עושה המזל שלו, היסוד? היסוד מאיר את כל הכוכבים והמזלות, ואז האדם, רבותיי, יש לו הצלחה וסייעתא דשמיא בכל מה שהוא עושה. למה? כדי שהאדם לא ייפול בבחינות, כי ישחית כל בשר את דרכו. אומר הרב, זה הכוונה, כי ישחית כל בשר, כשאדם משחית זרע לבטלה, את הבשר שלו, את מה הוא משחית, רבותיי, את דרכו, כל הדרך שלו, מה קורה לה, נהיה בחזקת סכנה, כי בגלל שהוא ישחית את הבשר, את ברית הקודש, כמו שכתוב בדור המבול, כי ישחית כל בשר, אז מה אדם גורם, רבותיי, שהוא משחית את הדרך שלו? כל הדרכים בחזקת סכנה, כל הכוכבים, המזלות, רבותיי, מחבלים את השלטר, ואז בן אדם תוכן, איך אומרים, תוכן מים, נוסע ניוטרל, נותן גז, אין, לא זז כלום. למה? אומר הרב, בגלל שאדם פגם בברית הקודש, יש לו צער בדרך. אבל אם האדם שומר על ברית הקודש, כל הכוכבים והמזלות מהירים לו. מה אנחנו מבינים פה, רבותיי, מדברי הזוהר וההסבר של רבי נחמן מברסלב? כל ההצלחות של האדם, מה הם תלויים, רבותיי, בשמירת הברית. וזה, רבותיי, יסוד גדול ביותר. בשביל לבוא ולהבין את הדבר הזה, יש יסוד גדול ביותר, שמובא בספר הזוהר הקדוש, שהבאנו את זה, וגם רבנו אריה הקדוש מביא את זה בספר פרי עץ חיים. אומר רבנו אריה הקדוש, בספר פרי עץ חיים, שער קריאת שמה של המיטה, אתה רואה רן בסוף העמוד. פרק י' א', תשמעו רבותיי, יסוד גדול ביותר, אדם שרוצה שהמזל יאיר לו בחיים שלו, שיהיה לו הצלחה בחיים שלו, ישמע לדברי רבותינו, יבטל את עצמו וישמע לדברי רבותינו. בעזרת השם שיהיה זמן בסוף השיעור, יהיה זמן קצר לכמה שאלות, מי שירצה לשאול שאלות, נשתדל לענות בשידור חי. אומר רבנו ארי, במה תלוי מזל האדם? יש הרבה אנשים, ערן הצדיק, רצים כל היום לבבות, לברכות, לסגולות, שום, בצל, פטרוזיליה, כוסברה, תולים על האוטו, נעל של תינוק, סוס של פרסה, דגים, אקווריומים. למה? כדי שיהיה להם מזל וחיים. מי כרבנו ארי שכל תורת הקבלה מאיפה באה? מי רבנו ארי? רבנו ארי, רבותיי, אומר, ממה תלוי מזל של האדם? אתה רוצה לדעת מה תלוי מזל האדם? תשמע, הנה רבנו ארי אומר לך. אומר ארי הקדוש, ונאמר על אותם אנשים שמוציאים שכבת זרע לבטלה, את הפסוק בתהילים, פני אדוני בעושה רע, להחריד מארץ זכרם. אומר רבנו ארי הקדוש, פה בפסוק הזה בתהילים, תמון לנו כל סוד הפרנסה והמזל של האדם בפסוק הזה. המילה רע שכתוב בתורה מדבר באדם שפוגם בברית. איפה אנחנו יודעים שהמילה רע זה באמת אדם שפוגם בברית? גם אמרנו את זה ביום חמישי בשידור חי לגבי אנשי דור המבול. וירא אדוני כי רבה רעת האדם, והזוהר הקדוש לומד את זה גם מדברי ער ועונן. כתוב על ער ועונן, ויהי ער בכור יהודה רע בעיני השם.
אומר רשי הקדוש, מה זה רע בעיני השם? שהיה דש בפנים זורה בחוץ, היה מוציא זרע לבטלה. אז המילה רע זה אדם שמוציא זרע לבטלה. אומר רבנו ארי, אנחנו לומדים גזרה שווה פה בפסוק בתהילים, ממה שנלמד על ער ועונן. למה? אומר רבנו ארי, פני אדוני, מה זה פני אדוני? פני אדוני זה בבחינת פנים של הקדוש ברוך הוא ההשגחה. הקדוש ברוך הוא יש לו פנים, נו באמת. בורא עולם יש לו פנים, זה רק לסבר לנו את האוזן. פני השם, אם נבוא ונפשט את המילים, מה זה פני השם? פני השם, הכוונה היא זה הנהגת השם יתברך. איך הקדוש ברוך הוא מתנהג, כמו שאנחנו אומרים בברכת הכהנים. יאר אדוני פניו אליך, נו, ויחונקה. מה זה ויחונקה? יש הארת פנים של הקדוש ברוך הוא על האדם, על החיים שלו. אז איך רבותיי האדם יש לו הארת פנים? הייתי שאדם עושה מעשים טובים. ומה בעצם גורם לאדם שהשם ירחם, הארת פנים של השם תהיה בחושך עליו? כתוב את זה פה בפסוק. פני אדוני... כביכול, הערת פנים של הקדוש ברוך הוא בעושה רע, אלו שמשחיתים זרע לבטלה, אומר רבנו ארי הקדוש, להחיד מארץ זכרם. מה זה זכרם? זכרם, אומר רבנו ארי, זה בחינת זכר. מה הפירוש? כשאדם מקיים מצווה עם אשתו בפריה ורבייה, אז הוא עושה זכר עם נקבה. חס ושלום, אדם עושה זרע לבטלה, מה הוא עושה? הוא עושה זכר לבד. אז אומר הפסוק, פני אדוני בעושה רע, שעושים זכר בלבד, בלי נקבה, אומר רבנו ארי הקדוש, העונש שלהם יהיה מידה כנגד מידה. כמו שהם הוציאו זרע מלמעלה, כמו שהסברנו בשיעור זכר בלבד, שהארי הקדוש מסביר, שהאדם והנקבה, זכר והנקבה הם משולים, לגשם שיורד מלמעלה רבותיי, ונכנס באדמה. מי זאת האדמה הנקבה? אז מה קורה, ערן הצדיק שיורד גשם מלמעלה, נכנס באדמה, מה האדמה מוציאה? פירות, גויבות, עצים, משמשים, מוציאה פירות. אומר רבנו ארי, ככה זה הזכר והנקבה. הזכר זורע את הזרע שלו בנקבה, באדמה, היא אמורה להוציא פירות, מה זה הילדים. אבל כשהאדם מוציא זרע מלמעלה והוא מוליד מלמעלה נשמות, שהם לא נכנסים בנקבה, מה הוא עושה רבותיי? הוא תוקע את הנשמות למעלה. אומר רבנו ארי, לכן האדם נענש מידה כנגד מידה. כמו שהוא פגם בברית וגרם להוציא טיפה עליונה, זכר לבטלה ולא בנקבה, כך הבחינה שלהם שניתן מן הזכר לנקבה ייחרד ויתעקר. תשמעו רבותיי מה עוקר מזלו של האדם. וזה האבון של פגם הברית. עוקר מזלו של האדם למעלה. כדי שיקרת המזל שלו למטה בעולם הזה למטה, צריך קודם כל שיקרת המזל שלו מלמעלה. למה? כתוב, יפקוד אדוני את צבא המרום, לפני שקורה משהו בעולם הזה למטה רבותיי, יש פקודה למעלה. הרמטכ"ל למעלה נותן פקודה ואז זה יורד למטה. אז לפי זה אומר רבנו ארי, אדם שפוגם בברית, משחית זרו לבטלה, בגלל שהוא עצר את המה, טיפה עליונה, זכר שתייצר באוויר, ככה גם המזל שלו נעקר מלמעלה. וזה שאומר רבנו ארי, רמוז בפסוק, פני אדוני בעושה רע, להחיד מרד זכם, אם נסתכל ראשי תיבות, תראו מה זה התורה הקדושה רבותיי. פלא עצום. להחריט, מה האות הראשונה? למד, מארץ, מה האות הראשונה? מם, זכרה, מה האות הראשונה? זין. למד, מם, זין, ראשי תיבות, נו, מזל. כי כדי שיקרת הוא מכאן, מזאת הארץ למטה, צריך תרילה להחריט מזל שלו למעלה, מארץ העליונה. הנה מה אנחנו רואים פה רבותיי, אדם שפוגם בברית הקודש משחית זרו לבטלה, עוקר את המזל שלו מלמעלה וממלא, נכרת המזל שלו מלמטה. נבוא ונקשה קושייה, קושייה שלכאורה, זה כבר משה רבנו שאת הקושייה הזאת, הרי אנחנו יודעים שיש הרבה רשעים שמשחיתים זרע לבטלה, ועושים משכב ביה אסור וכו' וכו', איך ייתכן שהמזל שלהם כביכול עולה? זה רבותיי לא קושייה. לאדם שיש טיפה שכל בראשו זה בכלל לא קושייה, למה? כי משה רבנו כבר שאל את זה. משה רבנו כותב בתורה הקדושה, עוד יהיה נינה דרכיך. מה הפירוש? מפני מה יש צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, רשע ורע לו. אז בוא נתמקד ברשע וטוב לו. זה הגמרא מסכת ברכות דורשת את זה על משה רבנו. מפני מה רשע וטוב לו? הוא רשע, מעשים שלו רעים. איך יש לו טוב? איך טוב לו בחיים שלו? המהרש"א רבותיי מתייחס לזה, בדקדוק גדול ביותר, ותשמעו איזה פחד אלוקים. מה אומר המהרש"א הקדוש? רשע לא גמור. בגלל שהוא לא גמור, יש לו מעשים טובים שהוא עושה קצת. אותם המעשים הטובים שהוא עושה, אומר המהרש"א, בגלל שהוא רשע והוא צריך להגיע לגיהנום, הוא מקבל קש מזומן בעולם הזה, רשע וטוב לו. למה? כדי להיפרע ממנו בעולם הבא.
אז הרשע וטוב לו, למה טוב לו? אומר המהרש"א, כי הוא מקבל קש בעולם הזה. אז מי שרוצה להיות כמו הרשע וטוב לו בעולם הזה, תפדל, ייקח בכבוד. ייקח קש בעולם הזה, נגמר הסיפור שלו. אז מה יהיה יותר בעולם הבא? אין כלום. אז זה רבותיי נפרעים ממנו, אז זה לא קושייה. אדם שיש לו אמונה תמימה, הוא בכלל לא שואל את השאלה הזאת. הוא פשוט מקבל דברי רבנו ארי, דברי רבי שמעון, מתחזק בקדושה, מקבל על עצמו לשמור על הברית ועל הקדושה, וממילא כל הפקמינים לא יאכלו את הפרנסה שלו. למה? כי זה רבותיי דבר שאוכל את הפרנסה של האדם. כמו שהסברנו בשיעורים שרבנו ארי אומר על הפסוק בתהילים, הכפירים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם. אומר רבנו ארי, מי זה הכפירים? הכפירים זה הנשמות שאדם משחית בזרע לבטלה. כל פעם שאדם משחית זרע לבטלה, יורדים הקליפות סביב אותם נשמות ונעשים גוף סביב אותם נשמות. הנשמות האלו רעבים, הם רוצים לאכול, רוצים אהב לנחיי, אהב המזונוי, תן לנו פרנסה. הם עולים להקדוש ברוך הוא, אומרים לו, ריבונו של עולם, תן לנו אוכל, תן לנו פרנסה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא אבא שלכם. לכו לאבא שלכם. מי זה אבא שלכם? מי שהשחית אתכם, מי שמשך אתכם, לכו אליו. אומר רבנו ארי, איפה הולכים אותם נשמות? באים לבן אדם שהשחית זרע לבטלה ולא יחזיר את הנשמות, הנקבה העליונה, ולוקחים לו את כל הפרנסה שלו. וזה רבותיי, אדם לא מבין למה הפרנסה מתעכבת לו, למה הצלחה בחיים שלו לא הולך לו, למה? כי הוא לא מחזיר את הנשמות האלו לנקבה העליונה. כל זמן שהאדם רבותיי לא מתקן את הברית, הוא בחזקת סכנה שהנשמות שהשחית בזרע לבטלה, מה הם עושים? באים ולוקחים לו את הפרנסה שלו, ואדם קשה לו בחיים שלו. אז אדם חכם לב, מה הוא עושה? מתקן את ברית הקודש. אז מה אנחנו רואים פה בדברי הזוהר הקדוש, בדברי רבנו ארי ומדברי רבי נחמן מברסלב? הכל תלוי רבותיי בברית. עכשיו אנחנו רוצים רבותיי להגיד יסוד גדול ביותר, שאם האדם יבין את היסוד הזה, ידע לו שהוא יוכל להצליח בחיים שלו בכל מה שקשור למה? למזל ולפרנסה. יש קטע אחד בדברי הזוהר הקדוש, שהזוהר הקדוש הזה בעמוד 154 ערן הצדיק, יש קטע שהוא לא מתורגם לעברית. אבל יש דברים רבותיי שאפשר להבין אותם. בספר הזוהר הקדוש פרשת יתרו, מאמר ואתה תחזה, ידוע מי יתרו עד פרשת קדושים, עד פרשת אתה תצווה שמה, יש קטע אחד שלא מתורגם, אבל יש דברים שכן אפשר להבין רבותיי. שמה הזוהר בפרשת ואתה תחזה מדבר על חוכמת פרצוף של האדם ועל המזל של האדם, מה הוא תלוי. וזה רבותיי יסוד גדול ביותר, כדאי לכם להקשיב ולהאזין, כי פה אנחנו לומדים רבותיי יסודות גדולים ביותר לחיים שלנו. אני אקרא את הלשון של דברי הזוהר הקדוש. אומר רבי שמעון בר יוחאי בספר הזוהר הקדוש, ימיהם של כל אחד מתחלקים לשלושה צדדים, כדוגמת הנשמה, הרוח והנפש. אומר הזוהר הקדוש, הנשמה היא מכיסא הכבוד, היא מרכבה בראש של כל כוכב ומזל. הרוח היא מן המלאכים, היא מרכבה אמצעית בין כל כוכב ומזל. והנפש, שותף של הבהמות ועופות וכל תאוות העולם השפלות, והיא מרכבה בסוף של כל שעה ובסוף של כל כוכב ומזל. ומצד הנפש של הבהמות, ימיו של האדם קצרים, מעטים, רעים, כל ימיו של האדם הזה בעניות, בצער, בדוחק, חייו אינם חיים, כל שכן עם אותם ימים של חייו בלי תורה ומצוות, שחייו אינם חיים. מה אומר פה הזוהר הקדוש? יש עניין רבותיי שלפעמים בן אדם נולד בחיים שלו בשעה מסוימת, שזה הגמרא מסכת שבת בימי המחלוקת בין התנאים, האם האדם, החיים שלו, החיים שלו של הצלחה בכל דבר בפרנסה, בכל העניינים שלו, תלויים ביום שהוא נולד או בשעה שהוא נולד, וכן על זה הדרך. יש שם מחלוקת בגמרא, האם יש מזל לישראל או אין מזל לישראל. וגם פה הזוהר הקדוש בפרשת ואתה תחזה מסביר לנו שבעצם לפעמים בן אדם נולד בחיים שלו, יש אחד שיש לו הצלחה, יש אחד שיש לו כישלון. אל תחשבו רבותיי שזה תלוי במה רק בעולם הזה, ברגע שהוא נולד וזה מה שנגזר עליו. לא. יש דברים, אומר הזוהר הקדוש, שנגזר על האדם פה בחיים בעולם הזה בגלל הגלגול הקודם שלו. וזה כתוב, זה חשוב מאוד לפני שאנחנו נסביר את זה, שאנשים לא יתבלבלו, תפתח בעמוד 156, כתוב בספר זוהר חדש, סוד צדיק ורע לו רשע וטוב לו. אומר רבי שמעון בר יוחאי, משום כך תראה, אדם צדיק ורע לו. אם האדם צדיק, למה רע לו? אדם שהוא צדיק לכאורה, צריך להיות לו טוב בחיים שלו, לא? למה רע לו? אומר הזוהר הקדוש, אולי פעם אחרת בא לעולם. כלומר, אומר רבי שמעון, הבן אדם הזה, זה לא פעם ראשונה שהוא בא לעולם הזה. מה זה פעם אחרת? פעם נוספת. הוא כבר היה פה בעולם הזה. ובפעם הראשונה שהוא לא היה כל כך צדיק, הוא מת ככה, לא צדיק. לכן מה קורה? כעת שהוא נכנס לעולם הזה, מנוקה חטאו.
וזהו צדיק ורע לו. למה צדיק ורע לו? אם הוא צדיק לכאורה צריך להיות לו טוב, נכון? אומר רבי שמעון, לא, צדיק ורע לו כי בגלל שבגלגול הקודם הוא לא היה צדיק, היה לו מעשים רעים. אז מה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא טוב. הקדוש ברוך הוא טוב, טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשה, והטוב רוצה להטיב. כיוון שהוא רוצה להטיב, נותן צ'אנס לבן אדם לבוא לעולם הזה, כדי מה? לנקות לו את החטאים שהוא עשה בגלגול הקודם שלו, ואז שהוא יגיע לעולם הבא, הוא יכול להגיע למדרגות גבוהות ביותר. למה? כי מלמד שאדם נכווה מחופתו של חברו. אדם מגיע לעולם הבא, רבותיי, הוא רואה צדיקים למעלה והוא נמצא למטה. הוא בצער גדול. אומרים לו, אתה רוצה לתקן את מה שחטאת בגלגול הקודם? כן. יש לו סיכון, הוא בא לעולם הזה. תרד לעולם הזה, תהיה צדיק, וננקה לך מה שעשית בגלגול הקודם. זה צדיק ורע לו. כמו כן, רשע וטוב לו. למה רשע וטוב לו? אולי בפעם אחרת, בעולם הזה, הוא מת בלי בנים. הוא היה צדיק, אבל לא גמור. הוא לא היה צדיק, גמור. למה? כי אם אדם לא מביא ילדים, לא רוצה לעשות פריה ורבייה, השם ירחם. הוא תכיר בעולם הבא, לא יכול להיכנס לגן עדן. אדם שלא עושה פריה ורבייה, זה חמור ביותר. מה עושים לו? משבלים לו מזכותו של הגלגול הקודם, מה שהוא היה צדיק, בעולם הזה הוא מקבל מזומן, וזה אומר הזוהר כתוב בהושע, כי ישרים דרכי אדוני, צדיקים ינחו בם וכו'. מה זה אנחנו אומרים רבותיי? שהחיים של האדם, הם לא קשורים רק לעולם הזה שהוא נולד, וזהו, ככה נגזר עליו להיות רע או טוב. זה לא, רבותיי, זה לא עובד ככה. האדם, יש לו הסתכלות מוגבלת בעיניים שלו, האדם יראה לעיניים, אבל השם רואה ללבב. האדם חי את העולם הזה לא רק מהעולם הזה, זה רק אפיקורסים אומרים דבר כזה. האדם צריך להאמין מה שאומר הזוהר הקדוש. האדם חי בעולם הזה משהו בגלל גלגול הקודם שלו. אז אם רע לו, הוא בא לתקן. אם טוב לו, הוא גם בא לתקן. אבל איך זה קשור, רבותיי, למזל של האדם? איך משנים את המזל של האדם? נקרא בדברי הזוהר הקדוש. אז אם האדם נולד בבחינת נשמה, אז איך יהיו החיים שלו, אומר הזוהר? הנשמה שלו תהיה על כל כוכב ומזל. מה הכוונה? הוא שולט, רבותיי, על הכוכבים ועל המזלות. אם הוא נולד בזמן של רוח, אז מה יהיה איתו? הוא יהיה בין כוכב ומזל. הוא יהיה בין הכוכבים והמזלות, הוא יהיה מרכבה אמצעית. לפעמים המזל שלו עולה, לפעמים יורד. אם האדם נולד מבחינת נפש, אז השם ירחם וישמור ויציל. החיים שלו רעים, מעטים, קצרים, חיים קשים ביותר, עניות, צער, דוחק. החיים שלו לא חיים. למה? כי הוא נולד בבחינת נפש. אבל פה רבותיי, אומר הזוהר הקדוש, דבר שמשמח את הלב גדול ביותר. תשמעו רבותיי מה אומר רבי שמעון בר יוחאי. אם האדם חוזר בתשובה, אף אגב שהוא נולד בזנב של הטלה או של השור, כלומר, האדם נולד בסוג של מזל בזנב. מה זה הזנב? אמרנו, הזנב זה הקצה. אז האדם הזה, השם ירחם, מהנפש. אם הוא נולד בבחינת נפש, כל החיים שלו קשים ורעים, נכון? זה מה שאומר הזוהר. אפילו שהאדם, רבותיי, נולד במזל שכביכול צריך להיות בסוף המזל של הטלה והשור, והחיים שלו קשים, אם הוא חוזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא מוסיף ברוח יתרה מן המלאכים, ואז האדם עובר להיות ממצב של אני, ממצב של נפש, שהוא בבחינה של הבהמות, עופות ותאוות השפלות, הקדוש ברוך הוא מעלה אותו מהזנב שהוא בסוף להיות בינוני. אם האדם זכה יותר לחזור בתשובה, לא רק שהוא חזר בתשובה במעשים, גם במחשבה שלו, טהור, נקי, קדוש, הקדוש ברוך הוא מביא לו נשמה מכיסא הכבוד. הוא מעלה אותו להיות בראש כל כוכב ומזל. ובגלל זה אומר הזוהר הקדוש, אין מזל לעם ישראל. השתבח שמו. תראו מה אומר הזוהר הקדוש, רבותיי. אף אגב שהאדם נולד בתחילת השעה. אם האדם נולד בתחילת השעה שהזוהר בייר לאל, מה זה אומר? שאם האדם נולד בתחילת שעה של מה? של היום, או בתחילת החודש, שהגמרא שם מביאה מחלוקת בתחילת שעה או בתחילת הימים של החודש, שמה בגלל זה נגזר עליו להיות יושב בראש כל כוכב ומזל? אומר הזוהר הקדוש, אם האדם הזה שנולד להיות במזל טוב, אם הוא מקולקל במעשיו, אז הקדוש ברוך הוא מביא עליו עונש. הוא מוריד אותו ממקום שיושב בראש כל כוכב ומזל לגוף, להיות בינוני. אם האדם הזה שנולד להיות במזל טוב בחיים שלו קלקל יותר את מעשיו, הקדוש ברוך הוא מוריד אותו לסוף של כל מזל ומזל. ואז האדם נהיה תלוי במזל, המזל רוכב עליו ושולט עליו. אבל בזמן שהנשמה שולטת ורוכבת על המזל, שזה נעשה על ידי מעשים טובים, מה קורה למזל של האדם? אומר הזוהר הקדוש, המזל נהיה תפל לרוכב עליו. הרוכב עליו על המזל זה מי שעשה תשובה גדולה ממעשיו הרעים. מה זה תשובה גדולה, רבותיי? זה יסוד גדול ביותר, תכף נדבר עליו.
אבל מה אנחנו רואים? אם מעשיו של האדם רעים, ומחמת כן אומר הזוהר, המזל שאמור להיות תפל לרוכב, נהיה שולט על הרוכב, בגלל מעשיו ירד לבחינת הנפש. אז אם האדם, אף על פי שהוא נולד להיות במזל טוב, איך יודעים רבותיי לפני שנמשיך את הזוהר, אם האדם נולד במזל טוב? זה באמת שאלה טובה. אז זה דבר פשוט ביותר. לפי הזוהר הקדוש, אם כל אחד מאיתנו יחשוב, אם האדם נולד להיות במזל טוב, להיות עשיר, להיות מצליח, פשוט ביותר. בואו תבדקו. הרי מה הזוהר הקדוש אמר? אם האדם בעצם נולד להיות במזל טוב שהוא רוכב על המזל, אז בעצם המזל, הכוכבים, המזלות, מתחתיו. למה? כי הנשמה שלנו נולדה להיות במזל טוב. איך יודעים אם זה היה בן אדם כזה או לא? אם האדם בחיים שלו פעם אחת, היה לו הצלחה גדולה בחיים, בעסקים, בביזנס, בדברים הגשמים שהוא עושה, האדם הגיע לאיזה דבר גדול בחיים שלו. אדם כזה שהגיע, רבותיי, לדבר גדול בחיים שלו, חייב להגיד שמה, הוא נולד להיות אחד כזה שמה, רוכב על המזל. למה? כי הוא נולד בזמן שמה, שהנשמה שלו רוכבת על המזל. איי, פתאום אנחנו רואים, בן אדם הגיע מלמעלה, מה קרה לו? בום, התרסק. ירד לאט לאט, ואז התרסק מהכל. שמענו מהרב שלנו שהכריע שיש לו רפואה שלמה, שיש בן אדם אחד שלפני כמה שנים, היה לו 25 מיליארד דולר. 25 מיליארד דולר, רבותיי. אתה יודע כמה כסף זה, ערן הצדיק? זה אנחנו וצאצאינו וצאצאצאצאינו. כמה כסף זה, רבותיי? 25 מיליארד דולר. מה קרה לבן אדם הזה? לפני כמה זמן הוא שאל את הבן אדם, מה קורה איתו? אין לו 5,000 שקל בכיס. 5,000 שקל בכיס, היית 25 מיליארד דולר. איך ירדת לכזה שפלות? רבותיי, בגלל מעשיו הרעים של האדם, אף על פי שנולד להיות במזל טוב, נהיה מלמעלה, נהיה למטה, מזל רוכב עליו. אז מה אנחנו רואים? אדם שלו הצלחה פעם אחת בחיים שלו, הוא יכול לחזור לזה. איך? אם הוא משנה את המעשים שלו, נחזור לדברי הזוהר. אומר הזוהר הקדוש, אם מעשיו של האדם, עמוד 156, כן? אם מעשיו של האדם רעים, אז מה מחמת כן? המזל שאמור להיות תפל הרוכב, המזל נהיה שולט על הרוכב. בגלל מעשיו הוא ירד לבחינת הנפש. אז נאמר עליו הפסוק, הגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה מעלה, אתה תרד מטה מטה, הוא ילווך ואתה לא תלוונו, הוא יהיה לראש, אתה תהיה לזנב, ונאמר על נשמתו ורוחו, והיו חייך, חייך תלויים לך מנגד. מה אנחנו רואים? שאדם עושה מעשים רעים, אפילו שהוא נולד להיות במזל גדול, מה קורה לו? יורד מטה מטה, והגר, היצר הרע, המזל עולה עליך מעלה מעלה, אבל אם אדם זה שירד למדרגת הנפש, חזר בתשובה, חזר בתשובה שלמה מהמעשים הרעים שלו, מחזירים לו את הרוח ואת הנשמה שלו. ואז מה קורה? מתקיים בו הכתוב, ונתנך אדוני לראש, לא לזנב, והיית רק למעלה, לא תהיה למטה, כי תשמע אל מצוות אדוני אלוהיך, בקיום המצוות האדם זוכה לרוח, בלימוד התורה האדם זוכה לנשמה. רבותיי, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה יסוד גדול ביותר. אפילו שהאדם נגזר עליו, חס ושלום, לסבול כביכול, בגלל גלגול, הגלגול הקודם שלו, כן? שמעשיו היו רעים בגלגול הקודם, אז הוא עובר צער, סבל ויסורים, והוא צדיק. אף על פי כן, אדם יכול לשנות את המעשים שלו ממצב של מה? בחינת נפש לבחינת נשמה, רבותיי, וזה חידוש גדול ביותר. לכאורה בן אדם אומר, נגזר עליי ככה, זה מה שנגזר עליי? לא. אם האדם, רבותיי, יעשה את ההשתדלות הזאת, יכול לזכות לפרנסה גדולה, להגיע למדרגה של נשמה. נספר סיפור ידוע, מוצאי שבת, יש סגולה לפרנסה, סגולה לפרנסה לספר סיפורים מהבעל שם טוב הקדוש. יש סיפור על הבעל שם טוב הקדוש, אחרי הסיפור הזה, מי שירצה בשידור חי לשאול שאלות בנושא של הפרנסה והמזל, אנחנו בעזרת השם יתברך, ניכנס פה לפייסבוק ונראה מה השאלות שאנשים שואלים בשידור חי, וניתן לזה כמה רגעים, כמה דקות שאפשר, בשביל לנו תשובות לשאלות בשידור חי. כן, לפני שנגיד את התשובות של השאלות. אז ככה, המעשה שהיה עם הבעל שם טוב ככה, ערן הצדיק, זה סיפור נפלא ביותר. פעם אחת הבעל שם טוב היה מקבל קהל. הגיע אליו איזה בן אדם אחד, והבן אדם הזה בא אל הרב ובכה והצטער, אמר לו, כבוד הרב, אני צריך לחתן את הבנות שלי, ואין לי כסף, ומפרנסה מן הכסף, מן הלן, לא יודעים מה לעשות. ואשתי כבר צעקה עליי, ורב הייתי, מה יהיה איתך? הבת שלנו כבר גדולה. היא צריכה להתחתן, היא צריכה להיות עם בן אדם. תברך אותה, תעשה משהו, תביא פרנסה, תיתן לה נדוניה. איזה חתן לא יתחתן עם קלה בלי נדוניה? אמר, מה אני אעשה? אני עושה השתדלות, אין לי מזל, אין לי הצלחה. לך לרב הצדיק, רבי ישראל בעל שם טוב, שיברך אותך, שיתן לך עצה, שיגיד לך מה לעשות, למה ככה אנחנו סובלים. בא אותו בן אדם לבעל שם טוב, סיפר לו, הבעל שם טוב הסתכל, חשב כמה רגעים, והוא אמר, תשמע, יש לי עצה טובה בשבילך. לך מפה מרחק,
בעגלה ובסוס שלושה ימים. תחפש בן אדם פלוני אלמוני, קוראים לו ככה וככה, זה השם שלו, זה השם משפחה שלו. אחרי שתמצא את הבן אדם הזה, תקבל תשובה לגבי הפרנסה שלך, איך להצליח בה. אמר לו הרב, איך אני אמצא אותו? לך, תחפש, תעשה מה שאני אומר לך, שלום, לך מפה. הבן אדם שמע לדברי הרב, אמר לאשתו, אמרה לו, אשתו תלך. הוא נוסע רבותיי בעגלה או בזמן לאט, לאט לאט, במקום בזמן קריב, עובר יום, יומיים, שלוש, אחרי שלושה ימים הבן אדם מגיע לאותו כפר, שהבעל שם טוב שלח אותו לשם. מגיע לאותו כפר, רבותיי, נכנס לה בכנסת, שואל אנשים, שמעתם על בן אדם פלוני אלמוני? אמרו, לא שמענו על איש כזה מעולם. טוב, הלך לבכנסת אחר. שואל את האנשים, שמעתם על בן אדם פלוני אלמוני? לא שמענו. אבל אם אתה רוצה לשמוע על אנשים שאולי היו בדור הקודם, לך לבכנסת פלונית אלמונית, שם יושבים הסכנים. האנשים הסכנים האלו, הם מכירים אנשים שהיו פה גם בדור הקודם. הלך אותו בן אדם, הוא היה בהלם, מה זה? הבעל שם טוב שולח אותי למקום של בן אדם, לחפש בן אדם, ובכלל בן אדם לא נמצא. הגיע למקום הזה, פתאום יושבים שם כמה סכנים, אמר שלום עליכם רבותיי, אמרו לו שלום עליכם, ברוכים הבאים. מה השאלה שלך? אמר להם, שמעתם על בן אדם פלוני אלמוני? ימח שמו, ושם זכרו, הוא נבעל. מה זה? הבעל שם טוב שלח אותי למקום לחפש בן אדם שמקללים אותו? למה אתם אומרים ככה? טוב שמת, רשע מרושע, היה מלשין על היהודים במלכות, היו מכניסים יהודים לכלא בגללו, היה עושה מעשים רעים ביותר, ורבותיי, קיללו את הבן אדם הזה, קללות נמרצות ביותר שאין כדוגמתם. הבן אדם כולו היה מבועל, מפוחד, לא יודע מה להגיד. מה, בעל שם טוב שלח אותי למצוא בן אדם שייתן לי תשובה לפרנסה, ומה קרה? שולחים אותי, מגיעים לפה, ומה רואה? מקללים את הבן אדם הזה. איך יהיה לי ישועה מהבן אדם הזה? תשמע את הסיפור, הרן הצדיק, הבן אדם היה בצער, סבל גדול, עוד שלושה ימים, מגיע, חוזה, במקום להגיע לבית, לאיפה הוא מגיע? לבית של הבעל שם טוב הקדוש. הוא נכנס לבעל שם טוב, כולו עייף, מהדרך, מזועזע, כולו בצער גדול, הבעל שם טוב אמר לו, תשב, אל תדבר, אני אדבר עכשיו. אמר לו, כבוד הרב, אמר לו, אל תדבר, אני כבר אדבר. הוא אמר לו, היית שם במקום הזה? כן. חיפשת את הבן אדם? כן. מצאת אותו? לא. מה קרה? הוא מת. מה אמרו על הבן אדם הזה? אמרו לו, כבוד, אמר להם, כבוד הרב, אמר לו, קיללו אותו רשע, מרושע, ומעשים קשים ביותר. איך המעשים שלו היו בעיניך? קשים ביותר, השם ירחם ישמור ויציל איזה מעשים. תדע לך, אמר לו, הבעל שם טוב, הבן אדם הזה, זה היה אתה. אתה היית הבן אדם הזה. בגלל שמעשיך היו כל כך מקולקלים בדור הקודם, שמת את השם ירחם, נתנו לך הזדמנות וצ'אנס לבוא לפה, לתקן מעשיך מהגלגול הקודם שלך. ועכשיו אתה יש לך עוד תלונות על הקדוש ברוך הוא, למה אתה עובר צער וסבל? אמר לו כבוד הרב, אחרי הכללות ששמעתי לבן האדם הזה, אין לי שום תלונות, הכל טוב ויפה. אבל מה אנחנו רואים פה רבותיי, יסוד גדול ביותר. בן אדם בחיים שלו עובר צער וסבל. אל תחשוב שהצער והסבל שלך זה רק מהגלגול הזה. לא, זה מהגלגול הקודם שלך, הצער והסבל. באת לתקן את המעשים מהגלגול הקודם שלך. לכן צדיק אדוני בכל דרכיו. אדם צריך לקבל עליו במידת הדין כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתו. אבל הזוהר פה רבותיי מחדש חידוש גדול ביותר. הזוהר פה מחדש לנו רבותיי חידוש גדול ביותר. אפילו שהאדם נגזר עליו להיוולד למה? למזל של מה? סוף. זנב של תלה או שור, כלומר להיות עני ודוחק וצער ויסורים גדולים. אם האדם חוזר בתשובה, מה מכניסים בו? רוח, הוא נהיה בין המרכבה למזל. ואם האדם חוזר בתשובה יתרה וגדולה ממעשיו הרעים, שמים אותו על המזל. האדם הזה רבותיי נהיה רוכב על המזל. אבל רבותיי, יש דבר אחד שאומר רבי נחמן מברסלב בליקוטי מוהר"ן. הסיבה העיקרית שאנשים חוטאים בגלל שהם לא מיושבים בדעתם. לפעמים בן אדם כל כך עושה עבירות וחטאים, עד שבדם שלו נאחר לו אדם. והאדם שלו כל הזמן זורם וזורם למה? ליצר הרע, לתאוות, לבלבולים. איזה טיפש בן אדם לפעמים לא חושב. אדם צריך לדבר עם היצר הרע שלו, בשפה שלו. אנשים חושבים שיש דברים שאומרים שזה נשמע מפחיד, לא טוב לדבר. אבל תראו מה זה רבותיי. פה הזוהר נותן לך עצה טובה כמה שמלן, להצליח בפרנסה במזל, והיצר הרע בא מבלבל אותך, לא רוצה, זה מפחיד. אין מה לעשות, היצר הרע של האדם רבותיי לא מבין בשפה אחרת. מי שמספרים לו כל היום סיפורים, הוא לא הצליח לנות את המעשים שלו. איפה אנחנו רואים את זה? הגמרא, מסכת ברכות. הגמרא אומרת, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע. יצר הרע בא לאדם להחטיא אותו, נכון? הוא רוצה לעשות זרע לבטלה. עכשיו מה אדם צריך לעשות? להתרגש, תגיד לו, לך מפה, לך, תעזוב אותי. מה אתה רוצה להרוס את החיים, את המזל, את הזיווג, את הפרנסה? לך, תעזוב אותי. אם ניצח את היצר הרע, מוטב. אם לא, מה יעשה? אומרת הגמרא, ילך ויעסוק בתורה. בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה, תבלין. אז אומרת הגמרא, אם האדם ניצח את היצר הרע עם התורה, מוטב.
אם לא, מה יעשה? יקרא קריאת שמע. אדם יכול ללמוד תורה, ויצר הרע, מה קורה לו? עדיין מתגבר עליו. אני שמעתי סיפורים מזעזעים. אנשים שכל היום לומדים תורה, פתאום ברגע אחד, השם ירחם, מוצאים את עצמם באיזה מכון ליווי עם גויה, שוכבים עם גויה. היצר הרע, רבותיי, חזק ביותר בדור שלנו. אז גם אדם שלומד תורה, היצר הרע יפיל אותו. אז מה יעשה? יקבל עול מלכות שמיים. קריאת שמע. אם ניצח את היצר הרע עם קריאת שמע, מוטב. אם לא, אומרת הגמרא, לא עזר קריאת שמע. לא תורה, לא קריאת שמע. מה יעשה? אומרת הגמרא, יזכיר לו יום המיטה, שנאמר, ודומו סלע. מה הפירוש? דומו סלע אומר, רש"י, זו דימויה עולמית. רבותיי, הגמרא פה לא מספרת סיפורים, ולא באה להפחיד אף אחד. הגמרא פה אומרת איך הגוף של האדם בנוי, איך התוואים של האדם בנויים. לפעמים בן אדם הגיע למצב של יצר הרע שולט עליו, הוא חייב, חייב להזכיר יום המיטה. מה הפירוש? מה העונש המתועד שיכול להגיע לבן אדם שפגם בברית הקודש, אדם שעשה מעשים רעים ולא חזר בתשובה? זה העונש שלו. על ידי שהוא יזכיר ליצר הרע את יום המיטה, עומד הגמרא יצר הרע, ישחרר אותו. יאללה, שתחרר ממני, עזוב אותי, סמי, לילי, תשתחררו מעליי, ישתחרנה מעליי, כמו שאמר אברהם ללוט, ייפרדנה מעליי, אם תלך ימינה, אני אלך שמאל, תלך שמאלה, אני אלך ימינה, תשחררו, תעזוב אותי. רבותיי, אין מה לעשות, היצר הרע לא מבין, היצר הרע לא מבין, מתוך לא לשמע, בא לשמע, יצר הרע יבוא לחטיא את האדם, יגיד לו, לך תפגום עם הגויה, לך תפגום בברית, תשכב עם אשתך נידה, תשכב עם חברה שלך וכו' וכו'. תגיד לו, מה תגיד לי, אם אתה נורמלי? תראה מה הזוהר הקדוש אומר. תראה מה, מה רבי נחמן, רבנו הארי אומרים. כל המזל של האדם, מה הוא תלוי? בברית. אני אפגום בברית, מה אני עושה? עוקר לי את כל המזל של החיים שלי. בשביל תאווה רגעית, נכון, זו תאווה גדולה וקשה ביותר. אבל אתה רוצה לעקור לי את כל המזל של החיים שלי? אז האדם, רבותיי, יכול לדבר עם היצר הרע בשפה שלו, להצליח ולהשתחרר. ואם האדם, רבותיי, ישמע, לפני שאנחנו ניתן את הזמן של השאלות, נביא פה דברי הרוקח. אם האדם, רבותיי, ישמע דברי הרוקח, אין מצב שהוא פוגם בברית אם יש לו שכל בקודקוד. תשמעו, רבותיי, עמוד 158, ערן הצדיק. אומר הרוקח בספר השם, הרוקח, רבותיי, אחד מרבותינו הראשונים, היה קודש קודשים קדוש עליון. אומר בעל הרוקח, יש קבלה בידינו ממשה רבנו מהר סיני, וזה גם כן בדוק ומנוסה בניסיון. כל מי שרגיל בעוון הוצאת זרע לבטלה, אפילו אם נולד במזל טוב, כמו שאמרנו בזוהר, שאדם נולד להיות במזל טוב, בנשמה, מתהפך לו להיות למזל רע, ויהיה גבר לא יצלח בימיו. כל אשר הוא עושה במלאכה או בסחורה, הכל מפסיד. אפילו אם יהיה לו, אם יהיה לו זהב בידיים, כן? האדם הזה יש לו זהב בידיים, שזה שווה הרבה כסף, מתהפך ברע מזלו לנחושת. המזל של הזהב יהפוך להיות לו נחושת. למה? אומר בעל הרוקח, מידה כנגד מידה. הוא שלח את ידיו וחילל את בריתו, ברית הקודש, לכן השם ירחם, ישמור ויציל, רבותיי, בכל מעשה ידיו ישלח השם את המערה, מגרעת, כללות יבואו על הבן אדם הזה, עד שיהיה עני ודל כל ימיו. וזה אומר הרוקח, מה שכתוב, אוי לרשע רע, כי גמול ידיו יעשה לו. ולכן אומר בעל הרוקח מרבותינו הראשונים, קבלה מהר סיני, מוציא זרע לבטלה, מה ראשי תיבות? מוציא זה מם, זרע זין, למד, לבטלה, למד. ראשי תיבות, מזל. ראשי תיבות של מזל, זה מוציא זרע לבטלה. כל המזל של האדם תלוי בשמירת הברית. אם הוא מוציא זרע לבטלה, מה קורה לו? כל המזל נעקר לו, שומר על הברית, על היסוד. לא מוציא זרע לבטלה, המזל עולה לו. וגם אומר הרוקח, גורם לו להיות נע ונעד, כי אותו המקום שהוציא שם זרע לבטלה, תשליך אותו למקום אחר בארץ. לא תזבול אותו האדמה עוד באותו מקום. וזה סוד האמור אצל רודפי זימה. לא תקיע הארץ אתכם ותעמכם אותה כאשר קאה את הגוי אשר לפניכם עד כאן לשונו. רבותיי, אנחנו רואים פה יסוד גדול ביותר. כל המזל של האדם תלוי, אומר בעל הרוקח, קבלה. קבלה ממשה רבנו. יהודי מאמין. מה, איך יכול לפגום בברית? רוצה שיהיה לו חיים טובים, מזל טוב, שמור על הברית. כל המזל של האדם, רבותיי, תלוי בשמירת הברית קודש. זה הסיכום של הדברים. איך האדם, רבותיי, מחזיר את כל הנשמות, את כל הפקמנים שלוקחים את הפרנסה? אמרנו את זה באחד מהשיעורים. כל הזמן שהאדם לא מתקן ברית הקודש, הנשמות האלו נפרעים ממנו. איך מתקנים את ברית הקודש? הסברנו את זה כמה פעמים לפי בעל התניא. כיוון שהיום בימינו,
אי אפשר לעשות תעניות וסיגופים, עושים פדיון. בפדיון הזה, רבותיי, האדם יכול לתת צדקה ליתומים, לאלמנות, תלמידי חכמים, לעשות חסד, מעשים טובים. אבל יש דבר שנקרא, ואת תלית על כולנה. מה זה? תיקון הברית, לתקן את שורשה במקום עליון. זה נקרא תשובת המשקל. איפה שפגמת, שם תתקן. תפיץ את הסרטון הזה, תפיץ את הדיסקים, ספרים. בפדיון שאתה עושה, בזרע לבטלה שחטאת, שרבנו ארי תיקן, ובעל התניא אומר לעשות, דוגמה, מוציא זרע לבטלה, זה 84 תעניות, כפול 3, זה 252 תעניות, כפול מחיר ארוחה עם שתייה, פדיון הזה שיוצא לך, תקנה ספרים, דיסקים, תחלק אותם בחינם. יהודי אחד שהצלת אותו בפגם הברית, בת ישראל, שתלך בצניעות בזכותך, אתה מה עושה? מחזיר את הנשמות שפגמת והורדת לנקבה עליונה. על ידי שאתה מחזיר את הנשמות לנקבה עליונה, פה אתה מתקן את הברית ואתה הולך להיות במרכבה העליונה לשלוט על המזל. עד כאן רבותיי לגבי השיעור, נעבור בעזרת השם יתברך לשאלות פה שאנשים שואלים בשידור חי. כן, בוא נראה מה השאלות שאנשים שואלים. נתחיל מהשאלה הראשונה. כן, יש פה את כפיר וטלי עתיה ששואלים שאלה. אישה עם התקן רחמי, האם זה גם זרע לבטלה? זו שאלה מאוד טובה באמת. יש שאלות, כפיר וטלי עתיה, שאנחנו משתדלים לא לענות בפרסיה, אבל קודם כל צריך לדעת יסוד גדול ביותר. בכל הנושא הזה של הגלולות וכל הדברים האלו, שאלנו פעם פוסק הלכתי, שהפוסק הזה אמרנו תשובה כזאת. אם בעצם אישה נכנסה להיריון וקשה לה להמשיך להיכנס בהיריון בגלל משהו אישי שעובר עליה, בגלל שהיה לה טראומה, משהו נפשי, אז מה האישה הזאת צריכה לעשות עם הבעל? ללכת לפוסק מוסמך, אדם שבאמת מוסמך, לא כל אחד שבא ופוסק הלכות לעצמו, אדם שהוא מוסמך ומקובל לפי גדולי הדור, ולהסביר לו את המצב שהוא בעצם נמצא בו, הוא ואשתו, וכמו שכתוב בהרבה פעמים באלקוט יוסף, בחזון עובדיה, בהרבה הלכות, אין לו לחכם אלא מה שעיניו רואות. מה הכוונה בזה? החכם צריך לבדוק ולבחון ממש כל פרט ופרט בנושא הזה, האם באמת מותר לקחת גלולות או להסכים לשים את כן רחמי וכיוצא בזה, כדי לדעת אם להתיר לה, אם לקחת את זה או לא. כל זמן שהזרע של הגבר נכנס ברחם של האישה, ויש היתר מהפוסק שהוא מתיר, מכיגבנה במקרה מסוים, אין יותר ככה לפסוק ברבים, לא בשידור חי ולא ביוטיוב ולא ברבים, שום דבר. רק פוסק שמתיר פנים מול פנים אחרי שהוא שומע, ואז הוא מכריע ופוסק את ההלכה. אין שום דבר שאנשים לא הבינו בטעות. אחרי שהפוסק מתיר, אף על פי שהאישה נכנסת להיריון, אין בזה עבירה. למה? כתוב את זה בכתבי הארי וגם הבן איש חי מביא את זה, כי כיוון שבעצם הם עשו את זה במצווה בקדושה והזה נכנס ברחם, אז מה שקורה אומר רבנו הארי הקדוש, האדם מה הוא עושה? מוליד נשמות בעולמות העליונים, נשמות חדשות, שהנשמות האלו בעצם על ידי הזיווג של הקדושה למטה, יוצרים נשמות למעלה, יש הריון למעלה של נשמות. הנשמות האלו רבותיי נכנסים בפריאה ורבייה של מצוות בקדושה, ועל ידי זה ברוך השם יש המשכיות לעוד נשמות. כן, זה השאלה שלכם, נמשיך הלאה. לוי עוד ענינו, מתי מותר למנוע הריון? זו אותו שאלה ששאלה כפיר וטלי עתיה, אז אותו תשובה. בוא נמשיך לראות. אבי במוחה אשריך, כמה נכון, חזק וברוך. רויטל שטרית, שיעור מעניין מחזק. כן, בוא נראה. אריה סוויד, אריה סוויד שואל, כבוד הרב היקר מאוד לליבי, השם ישמור אותך, אני כבר שבע מכל התאוות של הברית, אני רוצה שינוי, תיתן לי עצה, שיטה, עצה או שיטה איך לשמור את הברית בבקשה. אני חושב ש אריה הצדיק בשיעור הזה שהסברנו, אם שמעת אותו מההתחלה ועד הסוף, זה גם סוג של שיטה, מתוך שלא לשמע בא לשמע. בן אדם מה צריך לעשות? בן אדם צריך לדבר עם העץ הרע בשפה שלו ולהסביר לו עד כאן רזת ייחודה. אבל עצה, אני חושב שיש את הספר כי תצא למלחמה, הספר יסוד היהדות. אתה רואה אריה הצדיק בספר הזה, לקח לנו לרשום אותו בסייעתא דשמיא כמה שנים טובות. יש פה הרבה עצות. עצות טובות כמה שמלן, איך לשמור על הברית, איך לתקן את הברית. כדאי מאוד שתתקשר לארגון, תזמין אותו, ובעזרת השם אני מאמין שיהיה לך שם הרבה הרבה עצות טובות. זה התשובה לך, ותמשיך להתחזק אריה הצדיק. בוא נמשיך. בוא נראה אם יש עוד שאלות. ליאת לוי שואלת, האם אפשר להינצל מזה? בוודאי שאפשר להינצל מזה, ליאת. הרי אני מכיר אלפים של אנשים שדיברתי איתם מעל 11 שנה. אנשים שהיו פוגמים כל יום 3-4 פעמים ואפילו יותר.
אבל בוא נהיה אנשים ממוצעים שפוגמים הרבה בברית, שהיו חוטים בזרע לבטלה, משכבי ביה אסורים, או חוטות ומחטיות את הרבים, ואנשים ניצלו מזה, בוודאי שאפשר. זה דבר שהוא בלי לא ספק. כל אחד יכול לנצל מפגם הברית. כן, בוא נמשיך לראות את השאלות שקשורות לשמירת הברית. כבוד הרב, ערב טוב, תברך את ילדיי שברו עליהם, ייתן להם יישוב הדל ויחזרו בתשובה. בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יהי רצון, יברך את הילדים שלך שיחזרו בתשובה שלמה, אמן. בואו נראה עוד שאלות. שירל אלום, שירל שואלת שאלה. כבוד הרב, אדם שעושה ככל יכולתו לדבר בנושא של שמירת הברית והקדושה, לתקם ולחזק, אבל לא עולה בידו. מה יעשה בן אדם שבעצם רוצה ומשתדל? אז אני חושב שענינו על זה תשובה בשיעור הקודם. אדם שהוא משתדל, אנחנו לא יודעים כל בן אדם והנשמה שלו, מה התיקון שלו מהגלגול הקודם שלו, ומה ההשלכה של המעשים שלו בגלגול הזה. כלומר, לכל בן אדם ובן אדם יש נשמה מאחד מעולמות, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. אנחנו לא יודעים מה הערך שיש לכל נשמה ונשמה. יש בן אדם שפעם אחת עשה תיקון הברית, כבר השתחרר ומיד מוצא את הישועה שלו. הרבה אנשים שאני זוכר שהיו פוגמים בברית ועשו תיקון הברית, תוך חודשיים שלוש התחתנו, פרנסה, הצלחה, ישועה. למה? כי אצלהם לפי ערך הנשמה שלהם התיקון הזה כבר הספיק. אז אפילו שהם חטאו ועשו פגמים וחטאים קשים, הנה מה אנחנו רואים, תקנו את הברית, הצליחו, עלו מעלה מעלה. לעומת זאת יש הרבה אנשים שעשו את ההשתדלות, עשו תיקון הברית, תיקון חטאים מה שהם עשו, ועדיין קשה להם, עדיין יצר רע שולט עליהם, עדיין החיים קשים. למה? כי הנשמה הזאת, רבותיי, נשמה קדושה ביותר. לפי הערך של הנשמה של הבן אדם כזה, אצלו התיקון יותר קשה. איך יודעים מה הנשמה של כל אחד? אומר הרמב״ם בהלכות תשובה את זה, שלא יספרו לכם סיפורים. אף אחד לא יודע באמת. רק בורא עולם, רק אל דעות, יודע באמת מה הנשמה של כל אחד ואחד, מאיזה עולם הוא, הצילות, בריאה, יצירה ועשייה. כל אחד, רק בורא עולם יודע מה הערך שלו. רק בורא עולם שופט את המעשים של הבן אדם. לכן אדם שרואה שהוא משתדל והוא מנסה, ועדיין יצרה מתגבר עליו, סימן שהנשמה שלו היא קדושה ביותר. כי כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אז הוא, לפי ערך נשמתו, הפגם שהוא פגם הגיע לעולמות גבוהים ביותר. אז הוא צריך עדיין לתקן. כל זמן שהוא לא מתקן, עדיין יש עליו כתרוק. גם ברוחניות וגם בגשמיות. כן. זו התשובה לשירל. בוא נראה אם יש עוד פעם שאלות. לוי אור דנינו שואל שאלה. התיקון הוא תמידי. איך אני יודע שחזרתי בתשובה, חזרתי בתשובה התקבלה? נסיים פה בעזרת השם בשאלה של לוי אור דנינו, שאלה מאוד טובה שמובא בספר תורת הקודש. מה שלוי שואל פה בעצם, אדם שחוזר בתשובה, איך הוא יכול לדעת האם בעצם התשובה שלו התקבלה בשמיים, האם הוא כבר חזר בתשובה, או עדיין זה לא מספיק? אומר בעל תורת הקודש רבי אהרון ראטה, כל זמן שהאדם מרגיש עדיין שיש לו הרהורים רעים ויצר רע קשה ביותר, גדול ביותר, לתאווה לבוא ולפגום בברית, סימן, אומר בעל תורת הקודש, שהוא לא תיקן את הברית כראוי. מה ראה לכך? שאותן נשמות שהוא הוציא ידי זרע לבטלה בעבר, עדיין הם מטרידים אותו. ובגלל שהם עדיין מטרידים אותו, הם רוצים מה לעשות? להפיל אותו עוד פעם. שירגיש איפה שהם נמצאים, שגם הוא ירגיש מה שהם מרגישים. אז מה הם עושים? מקטרגים עליו. באים לו הרהורים רעים, פתאום נכנס ברוח רע. כמו שהגמרא אומרת, אין אדם עובר עבירה, אלא אם כן נכנסה ברוח שטות. אז הרוח הזאת מטמא אותו ומשפילה אותו ומחטיאה את הבן אדם. לכן אומר רבי אהרון ראטה בתורת הקודש, כל זמן שהאדם בעצם מרגיש את התאוות ואת היצרים הרעים, עדיין, למרות שיש לאדם כל החיים שלו יצר רע, אבל יש איזה מינון מסוים שהאדם יכול כן להתגבר עליו ולעבור את השלב הזה. זה בעצם חזרה ותשובה. אז אם האדם עדיין מרגיש יצר רע ומחשבות וערעורים רעים ודחפים פנימיים ללכת ולפגום בברית, סימן שלא תיקן את הברית כראוי. מה הוא צריך לעשות? לבוא ולתקן ברית הקודש, כמו שאמרנו, לזכות אחרים שלא יפגמו בברית הקודש. וזה בעזרת השם יתברך, יהיה לו יותר קל לחזור בתשובה. רותם חלפון, בעזרת השם, רחלי בת מיצ'לי, היא רצה בזכות השיעור תורה הזה, הקדוש ברוך הוא יברך אותה, שיהיה לה לידה קלה כתרנגולת, מוצאי שבת, בשורות טובות, ישועות ונחמות. כן, אז מתנאל סנמי שואל שאלה. הרב אמר שכל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, איך זה מסתדר? אמר רבי יצחק, הגמרא מסכת סוכה אומרת,
כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. איך זה מסתדל? אתה שואל שאלה כזאת בעצם, שאם האדם יותר גדול מחבר שלו, איך יצרו גדול ממנו? זה מה שהסברנו, מתנה לצדיק. אדם שבעצם יש לו נשמה קדושה, ככל שהנשמה יותר גדולה, אז היצר הרע יותר גדול. לכאורה אתה אומר, אם הנשמה קדושה, אז למה בעצם יש לו יצר הרע? הוא נשמה קדושה, הוא צריך להפעיל. אבל זה לא עובד ככה. האדם יראה לעיניים, השם יראה ללבב. מי שמבין בדברים של דברי רבנו המערכו בספר החיזיונות, בעזרת השם נסביר את זה בשיעור ארוך יותר, נקרא את זה מספר כי תצא למלחמה, נוכל להסביר את זה, אבל בפשטות, בקיצור נמרץ, ככל שאדם יש לו נשמה יותר קדושה, היצר הרע יותר גדול, יותר גדול. וזה מה שאומר רבנו אריה הקדוש, והבאנו את זה רבותיי גם כן, אני חושב, בספר כי תצא למלחמה, נענה למתנה על השאלה הזאת, שאלה מאוד מעניינת, זה מופיע רבותיי בפרק שנקרא, אין לך אור אלא יוצא מן החושך. רבנו המערכו מביא את זה ככה. נקרא את זה מהלשון של רבנו ארי. כן, זה מופיע בספר של ספר החיזיונות. רבנו ארי אומר ככה. ודע כי לעולם כשהנשמה היא גדולה מאוד, אי אפשר להוציא אותה מן הקליפות, אלא על ידי מרמה ותחבולה. לכן תראה, כי הנשמות רבות גדולות באים בבני עמי הארץ, ולפעמים בבני רשעים כגון אברהם מטרח. אז לפעמים בן אדם יש לו נשמה קדושה, והיא באה לעולם הזה, והיא שוקעת בתאוות, בקליפות, למה? כי בשביל להביא נשמה כזאת קדושה לעולם, חייב להביא אותה בתחבולות. אבל הנשמה הזאת בסוף, מה קורה לה? היא יוצאת משם ומשתחררת מכל התאוות והיצרים הרעים. כן? מה אנחנו רואים פה רבותיי? אנחנו רואים פה שנשמה קדושה, אף על פי שהיא נשמה קדושה ביותר, היא יכולה להיוולד בתוך השם ירחם דברים רעים. אבל אנחנו, כמו שאמרנו, מתנה לצדיק, נסביר את זה בשיעור הבא. מרגלית כהן מבקשת ברכה לילדים, אסף, יוסף, בן מרגלית ויעקב, בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם מברך אותם, שיזכו לחזור בתשובה שלמה, שיהיה להם ברכה והצלחה וסייעתא דשמיא גדולה. אפרים אבישי מבקש ברכה לזיווג הגון, מרדכי, אפרים, בן רחל, מרים, רות, שבעזרת השם, בזכות השיעור תורה הזה, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, יהיה לו זיווג הגון, אתי מנרבי, גולן בן שרפינה, זיווג בריאות, מרים בת שרפינה, בריאות ופרנסה, אסתר בת שרפינה, זיווג ובריאות בעזרת השם יתברך, בזכות הרבים, בזכות השיעור תורה, שיהיה להם בעזרת השם יתברך, זיווג הגון והצלחה וישועה גדולה. טוב רבותיי, אנחנו פה מסיימים את השיעור, שיהיה לכולנו שבוע טוב ומבורך, ונזכה בעזרת השם יתברך, להתחזק בשמירת הברית בקדושה, שזה מעלה את המזל ואת הפרנסה של האדם מעלה מעלה. שבוע טוב ומבורך, שיהיה כל טוב.